מה קורה חברים? כאן רון אוחנה, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון איבנט. היום אנחנו הולכים לעשות את האיבנט, כי כמו שאתם רואים הולך להיות היום האיבנט. אין לי שמץ טוב, לא טוב. בואו נראה ביחד. אני מקווה למשהו טוב, וכמו שאתם רואים, זה כל הסקינים. זה די ברור, ואנחנו הפעם בואו נעשה מה שרוצה. אני לא יודע איך להראות לכם, אבל אני יוצא מעיניים, אוקיי? אבל בואו נתגולל, אוקיי, בואו נגלול. בום! מה יצא? אופה! אז רגע, בואו נעצר. האמת, שישר. למרות שזה די מוכרח. נעשה הכל. לא, אני לא אוהב אותו עם משקפיים. מה זה? נותן. אין לי שמץ על... אוזניות? לא בא לי שיהיה לו אוזניות. בוא נראה, כן. יופי. מה זה? בוא נראה. אופה. היידי בלגן בלגן. אוקיי, קיבלתי דברים. זה בגלל שזה עוד 44 דקות. בואו נתחיל את המשחק על זה, ואולי אני מקסימום יעצור וחכה. טוב, בואו נחכה. טוב חבר'ה, נכנס לי. אוקיי, זה די מה זה? זה רשם לי איפה אני. גניב. אני נחת פה. כאילו, איפה חשבתם שאני עוד נחת? במקום אחר. נו באמת. אוקיי. אוקיי, עשיתי שם הנהג בשלא יודע. זה אפשרי וזה מביא אקספי, אז למה לא? אוקיי, בוא נחת. לא נחתתי איפה זה נחת כל הזמן. אוקיי, בוא נלך לאיפה שאני נחת כל הזמן. לא, אני קיבלתי שטחה התחלתי, אני לא צריך את השטני הזה, כי אני ווינר. מה שאני תמיד עושה במקום לזרוק, זה קצת שימושי. אז לא יכולים לצלוף לי. זה אקדח גרוע. נו, למה קיבלתי אקדח? אני מעדיף את זה. קח את זה. בסדר. לבינתיים, כן? בטוח יצא לי... זה מה שאני אעשה. צ'ק. אוקיי. מה, אין פה טבע? רגע, בוא נעשה ככה. נזרוק את כל הלוט. וזה פשוט מסדר את הלוט. ככה זה סדר את הלוט. אז ככה זה יהיה. אוקיי. בוא נראה. חכו. חזרתי שנייה. אוקיי. לא הרגו אותי. וואלה, גרועים. זאת אומרת שאני יכול לנצח בקלילות. פגוע. מת. איזה גרוע. מת, איזה גרוע. אוקיי, רגע. למה? בוא נלך ללמה. יש למה. חבל שאין בניות. הייתי מקבל בניות. ואחרי זה נלך איפה למה? מה? נעלמה במפה. הסנגוקו הזה, מה שזה לא יהיה. אוקיי. בוא נלך בואנה, זה טוב. יופי שיחזירו את זה. אוקיי, דיום לקחת את הכוח. זה טוב, אבל אין שמץ במקומה להחליף, כי אני צריך הכל. אז בוא תישאר. זה גרוע. אופה. אתם יודעים מה? אני אוותר לו. רגע, בוא נרקוד. זה גרוע. רגע. יש לי 21 גבר. טוב, אין לי כוח אליך, ביי.
זה גרוע. גם לא יש את השוטגן ההתחלתי. מה קרה פה רגע? מה? יש לי את ה... נו, איך מגיעים? וואי, אני עצבני. אוי, רגע. בסדר. אוקיי. לא, למה אי אפשר לבנות? אני עצבני. יש לי את החרב. אני ווינר. אין לי כוח, אני לא עולה למעלה. וואו, ממש שובר את הכל, הזון. בוא נלך לזון. זון. אוקיי, יש פה תיבה, לא ראיתי אותה. התיבה, טובה. לא, נו, אתם יודעים איך לרדת עם הדבר המעל. מה שיצא למטה. אוקיי, מרסס. בסדר. אני עכשיו ראיתי אנשים. איפה? אני הורס כל דבר. אני ארחוס אותם. אני רלף ההורס. מי שראה את הסרט יבין. מה זה? יש פה לוט. גרוע. מה? אתה תמות. די ניצחון. מה היה לו? בסדר. אני רק רוצה שנייה. ווינר. די ניצחון. לא. די זה ניצחון. די. הופה, מתי מתחיל האיבנט? טוב, אני אחדור לכם מתי שיתחיל האיבנט, אז יאללה בא. אוקיי, טוב, אז חבר'ה, זה מתחיל עוד 4 דקות. 4 דקות. 4 דקות. למרות שנראה לי זה הולך להיות איבנט גרוע. לא יודע מה איתכם, נראה לי זה הולך להיות איבנט אחד הגרועים. ואני לא אתחיל לכם משחק, כי יש סיכוי שאני אפספס, כמו שאתם יודעים. אז בואו נשחק במשחק הצרצרוני. אבל אני כזה משחק הצרצרוני, כולם ארוכים. כאילו אני אכנס ואז אני אצא במהירות. אז פשוט בואו נראה את השופ קודם. מה זה הן ממש מוכרות לי. מה זה? איך הן נראות על הבן אדם? מגניב. אוקיי. רגע, אני חייב לראות. אני מת. בוא נראה את החבילה. אין לה איזה סקין או משהו. יש ריקוד. בואו נראה את הריקוד. דיום. יש את זה במציאות. ואתה תופס? מה? שנייה, לא היה לי אינטרנט. אהבתי. די בלגן. בלה. גן. תנחשו, מקודם הראיתי לכם. תנחשו כמה גביעים אני. נחשתם בתגובות? מקווה שכן. מי שרשם 21 ניצח. מי שלא רשם לא ניצח, אבל בפעם הבאה הוא ינצח. אני מאמין בכולם וגם במי שניצח. ורשום לי פה דברים. בואו נראה. מה זה? הוא מטריד רצח. זה אפילו לא מביא XP.
זה גם מטריד וגם לא מביא XP. מה אתם חושבים, שאני כזה פראייר? אז מה? כאילו, זה עוד דקה. טוב, נראה לי שאני פשוט אחזור אליכם מתי שזה מתחיל. כי אני לא יודע, כאילו. אני לא ready, בוא נגביר. מה זה הקו הזה? אני יודע מה זה הקו הזה. טוב, האיבנט מתחיל. אתם יכולים עכשיו לעצור את הסרטון, או שפשוט ללכת לשתות או משהו. אני כבר אומר, אבל אני אגיד לכם מתי אתם יכולים לחזור. הייתי. טוב, נראה לי אני אעצור את הסרטון. חברים, זה התחיל. בשביל בדיקה. אוקיי. יאללה, בוא נשים רדי. האיבנט מתחיל. מה זה? זה שינה תמונה. כאילו, לא ששמתי לב מקודם, אבל זה שינה תמונה. זה מגניב. כאילו, בואו. אוקיי. פלי שזה ניכנס לי לאיבנט. למה בפעם האחרונה שזה קרה, זה לא היה איבנט אמנם, אבל זה עדיין גם לא נכנס לי, אז בתקוות לכינוסים. מה זה כינוסים? אין כאלה דבר, אני המצאתי את זה הרגע. זה איבנט. אני לא בטוח אם זה איבנט. זה איבנט. אני בחיים לא הייתי כאילו באיבנט, זה נשמת. מקווה. בי בלוקס רואו. איפה האיבנט? זה לא איבנט, אני יוצא. אני רק אגיד שלום לנהג ואני יוצא. זה לא איבנט. למה חיכיתי 80 שנה? בשביל לא איבנט? אולי עכשיו אני אכנס וזה יכניס אותי. הנה, עכשיו אני אשים רדי. יואו. פעם הבאה אני אשאר. וואי, קיטר! לא! כדי שיכנס הפעם לאיבנט. איבנטורי. זה מי שלא יודע. זה כזה פשוט מקום שאתה יכול לשים בו מיליון דברים. זה בתכלס במיינקראפט. אם אתם רוצים שאני אעשה גם על מיינקראפט, אז תגידו ואני יכול לעשות. למה אני סקינוב? אני ארקוד איתו. אוקיי, למה אני סקינוב? יש אבנים על הרצפה ואני סקינוב. למה אני יודע אני רוקד? אוקיי. דו. אוקיי. מה זה כל העניין הזה? אני מקווה שזה האיבנט. מה? מתי זה אפשר לקבל את זה? אוקיי, איבנט. אני לא רואה פה שום איבנט. איפה האיבנט? מה? הייתי בקרוב. מה? יש תחנה? אני עושה זה. עוד נחליט במקום זה. רגע, בוא נשתמש בזה לטובה ונעשה כמה על הבן אדם. עכשיו בנחליט ונברח. הבנתי ואז יצא שאני לא השתמשתי בזה ועשיתי על מישהו כמה. כאילו עוד כמה. אוקיי. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לוט ולא רק
קמע. מה? רק תיבות לג'ינדריות אני אקבל? רק קמע יצא? אין לי נשק חוץ מקמע. עוד קמע. מה, רק חיים אני אמצא היום? כן, זה די חשוב. ולמה אין לי אינטרנט? אוקיי. אוקיי, רק קמע. סרטון הקמע. סתם לא. אוקיי, יש שם עלות של... מה? כאילו, אל תגידי שפשוט עשו... אבל איפה האיבנט? זה כבר פעם שנייה שזה קורה לי. אם בתיבה הלג'נדרית הזאתי לא יוצא לי קמע. כאילו, יוצא לי קמע. איי. באמת כי זה חשוב. הבנתי, בסדר, יש רק קמע. רגע, באמת יש רק קמע? כי בינתיים כל מה שיצא לי זה רק קמע. זה לא טוב. לוט. היידה לוט. כדורים? באמת? לא, מה זה? מה זה? או שזה קמע, אבל אני חושבת שעשה את זה אדם. איך שזה? לא! אתם לא אומרים לי זה עכשיו. אתם יודעים מה יש לי עכשיו ביד? אתם לא יודעים את זה. שוטגן! לוט! אבל זה מביא לי לא. אוקיי, הבנתי, אפשר לעשות רק. אתם יודעים מה יש לי ביד ולמה אני עם סקינום? אומייגאד, רגע, אני יכול לפתוח תיבות? יופי. אבל אין לי מה לפתוח תיבות. אתם לא יודעים מה יש לי ביד. רגע, דרופ, כוח. אני יכול לקבל כוח. ומה, למה יש לי סקינוב? אני לא מבין. אוקיי, חרב, מה אכפת לי ממנו? קיבלתי כוח. אוקיי, בסדר. רגע, רון, שחרר. ויד. רק שאתה קרוב ליד הבן אדם תעשה את זה. וקיבלתי שוטגן טוב, אבל גם קיבלתי משהו שאי אפשר לדבר עליו, כאילו. אתם מבינים מה זה? לא יכולים לפגוע בי עם זה, כאילו. ווינר. אוקיי, ואיפה... אוקיי, ניצחתי, הבנתי. איפה? האיבנט. אם תגיד לי שזה לא איבנט, אני אבדוק ביוטיוב. אם יגידו לי שזה לא איבנט, או שעשו לי משהו לטלפון, אני אתעצבן. ברמה פסיכית. כאילו, דברים, זה... וזה לא איבנט. אני לא ראיתי שום טיל מתפוצץ. לא ראיתי אנשים בונים ולא יורים אחד בשני. תודה באמת לבננה שלי. אוקיי, זה סרטון ארוך מדי נראה לי. אז אחרי זה, או שפשוט אני אעשה את הסרטונים. עוד פעם הקמע, אני עצבני. פה חייב לא לעשות את הקמע. בזבזתי קמע. בסדר, מה אכפת לי? כל התיבות פה זה קמע. כל התיבות עם אפיק. אפשר לקחת רק קמע 100. סתום, יקמע 100. רק קמע 100 יש פה.
כוח. כוח זה חשוב במשחק הזה. גם קמיה. מת. הוא לא יודע מי הקמיה האמיתי. אני הקמיה האמיתי. אני הקמיה האמיתי. למה יש קמיה קרוב אליי? אם זה כחול זה אומר שזה קרוב אליי. עזוב אותי כבר עם הקמיה שלך. זה שלי. זה שלי כבר. וקמיה. וואו, איזה טוב אתה, מה אני אגיד? בונה, אם יש לי חייב אני מטורף. אני יכול ככה לבטל את הקמיה, זה מגניב. מת. אני חושב שעושה עליי. למה הכל כחול? הופה לי. קמיה זה גם טוב. הופה, אנשים. למה כולם קוראים ויש לו קטר? רגע, יש לו קטר, נכון? חייב לשמור, אבל מת. אף אחד לא עשה עליי קמיה. ואתה, מי אתה חושב ששוטגן גרוע? ברוסקי היה לו שוטגן יותר טוב. איזה גרוע. כוח. זה הכוח של הכוח. אין לי בעיה שיהיה פה בן אדם, כן? רק איפה הוא? אם הוא פה. השנייה הוא עשה לי קמיה. אני לא מוצא אותו. אני כל שנייה שומע קמיה. די עם הקמיה. תפסיקו עם הקמיה. לי יש חרב. אתם קנים בי? קנים בי. אוקיי. קמיה. נפסס. אני מדבר בכלל, היה לו כזה. אני לקחתי בשביל זה. אמנם זה מרסס גרוע, אבל אין לי ברירה. שיורים בי. זה לא בי. בסדר, יש לי לוט. כן, זה בינתיים לוט מטורף, אלא אני פועל במוד הזה. ואיפה איבנט שאני מחכה לו 80 שנה. מי אתה חושב? הוא באמת ירה בי הרגע. אתם יודעים מה? אתה הבן אדם האחרון אני רוצה לעשות... אבל זה לא היה בן אדם האחרון, רון. אני הורג את הבן אדם שעכשיו נגדי, כי הוא האחרון. עם קמיה, אני חייב. זה מצחיק. הוא גרוע. לא. זה גרוע. זה גרוע. איפה יש קמיה? הנה, איפה יש קמיה. שלא ייגמר. אני צריך לפתוח תיבות בשביל עוד קמיה. בסדר. אוקיי. קמיה. ניצחתי עם קמיה. איזה גרוע. רגע. עוד אחד, לא היה איבנט. סתם חיכיתי 80 שנה. בשבילכם לא חיכיתם הרבה, אבל אני חיכיתי 80 שנה. טוב חבר'ה, זה היה היקום. שימו סאב, לייק ותפעילו את הפעמון. ויאללה בואו.